טוב למשפחת גלו, ברצוני להראות לכם איך להרכיב מסכה ביתית, נקייה ומסודרת, עדיף מכל מסכה שקנויה. לכן תיקחו משהו בצורה מרובה, מה שיש לכם, מגבת, מפחת, חיתול, טיטול אפילו, ולהרכיב מזה מסכה. כן. איתמר, אתה עושה שליש מקפל לאורך, את השליש הבא גם מקפל, ונוצר מלבן ארוך. שילתי להסתכל ולעשות ללמד את החברים. בקצה של המלבן שמים גומי רחב. גומי. ובקצה השני עוד גומי, ככה. ליבי, גם ליבי תלמד להכין מסכה. בבקשה. זה אזור הפנים, כן? זה האזור הזה יחסה לנו את הפנים. אנחנו עושים, מקפלים את זה ככה, עד הגומי, ואת השני עד הגומי, ומנסים להכניס בפנים, בפנים הקיפולים, כן? אוקיי. קיבלנו מסכה. עכשיו אני מראה לכם איך אני מרכיבה את זה. יש לנו, הרי לכם מסכה. כל הכבוד, לעשות ולהראות לחברים שאפשר לעשות בקלי קלות, לשלוח בכיתה, הנה הדוגמנית שלנו. סבתא החליטה לדגמת באמצע הלימוד. עכשיו, יש לכם מפית בבית, אפילו מפית, בבקשה. נפתח אותה, כן? גם אפשר ממפית לעשות, מקפלים אותו. אם צריכים לפרצוף יותר קטן. יותר קטן לילד קטן, בבקשה, הרי לכם מסכה. שמים את הגומי בצדדים, צד אחד לילד קטן. כי זה קטן, לילד או ילדה, לא משנה, והרי לכם מסכה גם לילדים קטנים עם פנים קטנים. מקפלים בקצוות, מקפלים בקצוות, הנה לכם, מכניסים אחד בתוך השני, להדק את זה, הנה. זה מתאים לך לבגדים. מילדה קטנה. גל, יש לך מחר לעשות יצירה עם ליבי ואמי מסכות. כל הכבוד. נהדרת את.